קייפטאון. כניסה לעיר, אפשר לראות את הר השולחן ואת העננים שמכסים אותו למעלה. זה המצודה, והנה שומרת הסף של המצודה. ונעלה בקרון להר השולחן למעלה, לתצפית קייפטאון, הפנינסולה מלמעלה, מאפשר לנו מבט של 360 מעלות על העיר. זהו מבט מבית המלון בסי פוינט, חדר האוכל של בית המלון, ארוחת בוקר, ונצא לנתיב היין. זהו היעד לשפת האפריקנס, וזהו העמקים בהם מגלים את היין. זהו היקב, ליד הבקבוקים של היקב, והחביות היין במרתף, החביות היותר גדולות, החביות העוד יותר גדולות. וכמובן החביות של יין הפורט מלפני הרבה שנים. גם יהיה לנו קצת טעימת יין, ומשם נמשיך לפרנץ' הוק. זה המונומנט לצרפתים, להוגנוטים, ארוחת צהריים, ביקור בפרנץ' הוק ובסטלנבוש, ובערב נצא למועדון ג'אז בקייפטאון לשמוע את האומנים המקומיים אצל מאמה אפריקה, ונמשיך לחבל הקייפ, חוף האוקיינוס האטלנטי, מפרץ האט. מכאן נפליג באונייה לאי כלבי הים, זאת האונייה שנפליג בה. והנה אפשר לראות את הדולפינים ואת כלבי הים בתוך המים. נמשיך לכיף התקווה הטובה, מקום מפגש שני האוקיינוסים. נעלה למצפה המגדלור למעלה. הנה הנקודה הדרומית ביותר של אפריקה וקייפ פוינט. ומי שלא יודע, מרחק לירושלים 7,468 קילומטר. נמשיך לקולוניה של הפינגווינים. אפשר לראות את הפינגווין האפריקאי שהוא יותר קטן מאחיו האטלנטי. נמשיך לאקווריום שני האוקיינוסים, נטייל בין האקווריומים, בין קרישים.